שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם, מה העניינים, מה נשמע, איך אתם, מה קורה, תודה שבאתם, אנחנו שמחים שאתם איתנו, זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו ובאו, במיוחד בשבילכם, בני ציפר! מה? תודה, מה אתה רציני כזה? לא, אני פשוט גאה שמוכנים לי סוף סוף כפיים, אז משהו איתו. מה שלומך? בסדר, הכל בסדר. הפפיון הולם אותך. כן, יפה. רק הפפיון, זה ביחד מה זה. איך העניבה שלי, בסדר? היא קצת אבל, לא, נראה לכם סביר? לא, בסדר. אמא, זה בסדר העניבה, מה קורה? מה את אומרת? קלאסי, זה יכול להיות יותר טוב. תכף תראה מה היא מגיבה לך בזה. לא, בסדר. היי, עידי צילמן! טוב. הצטרפה לליכוד. אני מאחלת לה באמת מכל הלב בהצלחה. קודם כל, איחלתי לה חייל הצלחה בהמשך דרכו. כן, עבדנו הרבה שנים ביחד, שיתפנו פעולה הרבה שנים ביחד. אני מאמינה שעוד נשתף פעולה בהרבה נושאים בעתיד. שיתפתם, תשתפו, משתפים, אוקיי. משתפה. בסדר גמור. תודה רבה, תודה. יאיר לוי, רבותיי! מה קורה? בסדר, ברוך השם. באת ברגל? ברגל. קצת כועס היום. למה? למתקפה נגד הרב קניבסקי. נדבר על זה מיד. נדבר מיד. בסדר, אתה כועס זה טוב. זה טוב לנו לרייטינג. כן, כן, בהחלט. בסדר, מצוין. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, קבלו את איש המאחזים, יריב אופנהיימר. אני רוצה לומר לך, ינון, שיש משהו אחד טוב בקורונה. כן. אפשר לשבת בזום במזגן ולא צריך לצאת בחום הזה חוץ מכאן. ורק על זה אפשר להגיד תודה, באמת. ראית את הירח בדרך? וואו, שלם או מלא מהמם. הופעה נהדר. רק חסר דיוויד ברוזה או משהו, היה חסר. מה התאריך העברי? תתוו? כן. התקלתי אותך? לא, לא התקלת, כן. יודע לתתוו, חייב להיות משהו כזה. איזה יוטו באלול. מקסים, אם לא ראיתם את הירח, בהפסקת הפרסומות תצאו, תסתכלו עליו, משהו מדהים. מחר יש עוד הופעה כזאת. אז רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. אני אומר להם, לחברה החרדית, אל תסתכלו הצידה. תסתכלו ישר. זה קורה, זה קורה גם בישיבות הגדולות, זה קורה גם בישיבות הקטנות, זה קורה גם במערכת החינוך, וזה יוצר בכל הערים החרדיות היום. עלייה אחרי שליטה טובה שהייתה לנו. וזה אומר, חייבים לקחת את זה באמת ברצינות. לא להתנגד, לא לזלזל, לא להיות אדיש. ללכת להיבדק, וללכת להיבדק, ועוד פעם ללכת להיבדק. טוב, מה שהסיר היום את המערכת, קודם כל, כולם פה זה ערבים עושים חפלות, הבנתי שהייתה איזו חתונה בשפרם של 5,000 איש, אבל בכלל, זה עולת החתונות במגזר הערבי, ואף אחד, אין פקחים, אין שוטרים, אין שום דבר, חתונות על הבא ועלה, הכל סיסו וסימכו. וחילונים עושים מסיבות במחתרת וכל מיני דברים כאלה. ושמאל עושה הפגנות כמובן, וברסלברים נוסעים לאומן, והרב קניבסקי היום הסיר את המערכת כשאמר שתלמידי ישיבה שלא ייבדקו, אבל יאיר, אתה מתעצבן כי בעצם הוציאו את הדברים מהקשרם. קודם כל הוציאו לגמרי מהקשרם. הוא דיבר על בחורי ישיבה שבישיבה גדולה, שלא יוצאים מהישיבה... בקפסולות. בקפסולות. עד אחרי יום כיפור. אז אין מה להיבדק. כל הישיבה תהיה קפסולה. אנחנו במלונית. בדיוק כמו מלונית. הישיבה תהיה מלונית. זה דבר אחד. שגם גמזו יודע את זה, פרופסור גמזו יודע את זה. אז שינו, לגמרי הוציאו את זה מהקשרו, כי רב חיים קניבסקי אמר את זה לטובת הבחורים שלא לתרלל, שסתם יעשו בדיקות ועוד פעם בידודים ועוד פעם זה. כמו המלוניות, אותו דבר. זה דבר אחד. דבר שני, ההסתה שלו. סליחה שאני ככה מתבטא אליו, אבל פרופסור גמזו, מיום הראשון שלו בתפקיד, הוא מתעסק אך ורק בחרדים. חרדים, חרדים, חרדים. בא נשכח שאת המחלה אותי מי שהביא, זה דווקא אנשים חילונים בפירת האדום ואלה שבאו... יאיר, זה לא נכון, אתה פה, אותו יש פעמיים. קודם כל, מי שהביא את המחלה הזאת בין היתר, היו חרדים שבאו מארצות הברית, כי הטיסות לארצות הברית נשארו פתוחות מלחץ. זה שלב שני. זה שלב שני. דבר שני. לא, לא, זה לא פתוחות. הדבר השני, בסוף צריך להסתכל על נתוני תחלואה, ונתוני התחלואה במגזר החרדי והערבי, זה עובדה, זה לא נכון, למה כי הוא ערבי? זה לא נכון, רבותיי, בביתר עילית,
זה לא החרדי והערבי. זה הערבי והחרדי. יש איזה 17 יישובים. רגע, ומה עם החרדים? 17 יישובים ערבים וחמישה חרדים. תשמעו, תשמעו, אני חייבת. ראש עיריית אום אל-פחם אתמול קרא למשטרה להגביר את הכנסות. וזה ההבדל. לעומת הרב שאומר, חבר'ה, תרדו מזה. אתה ממש עושה את זה, יריב. אתה עושה איפה ואיפה. זה לא משנה איפה זה התחיל, ולא משנה מי התחיל עם זה. מה שמשנה זה שהממשלה פה איבדה שליטה על התחלואה ועל המגפה. הרי מגזרים זה ידוע שהם חיים באופי של חיים אחר, בצפיפות שהיא שונה. מתחילת הקורונה דיברו כאן על הסברה טובה ועבודה טובה בתוך המגזרים האלה שצריכה להיות, ועד עכשיו זה לא קורה. אבל למה איבדו שליטה? אנחנו יודעים, רגע, אני רוצה להגיד את זה. שנייה, שנייה. עם זה שהממשלה איבדה שליטה, הממשלה לא איבדה שליטה. אנחנו לא יודעים, הרופאים גם בעצמם לא יודעים, וכל השיטה הזאת של האיומים של גמזו, היא שיטה נפסדת ופסולה, ואנחנו בני אדם בוגרים, וצריך לתת לאנשים להחליט, יש זכויות אדם, בסיסיות לכל הרוחות, די כבר. אני רוצה להגיד שאם הרב קניבסקי אומר משהו, לא צריך להתנפל עליו ולא לאיים על כל האוכלוסייה. אגב, הסתכלו ציוץ של ישראל כהן מיודענו. פרופסור גמזו שונא חרדים, משגר מכתב אנטישמי לנשיא אוקראינה נגד הנסיעה של חסידי ברסלב לאומן, מטיל סגר לא מדתי על הערים והשכונות החרדיות, יוצא נגד הוראות של הרב קניבסקי, תוקף את ההתנהלות חסידות בלז. די, גמזו, זה לא משנה, טוב שאני יודע את השם שלו, הבן אדם הזה הוא שונא חרדים, וישראל כהן צודק לכל דבר, מהיום הראשון שלו, לא, הוא שונא חרדים, הוא מתמקד רק בחרדים, והנה תראה את השמאל הנאור, איך הוא נהנה שתקפים מיעוטים, לגבי ערבים לא תגיד את זה, לגבי מיעוטים, פרופסור גמזו יודע שככה תגיד, איך התקשורת שלכם אומר את זה, לא בחרדים, גמזו לא מודאג. סליחה, דבר השמאלני, בבקשה. אין פה שום שנאת חרדים, יש פה דאגה לבריאות הציבור. וגם זו, הוא חתול ללא שיניים, הוא לא מסוגל, אין לו סמכויות, הוא לא יכול למשוך. אבל גם במגן ישראל החרדים יצאו שם. שנכנע לתכתיבים של החרדים. הנציגים החרדים. קודם כל, זה לא בסדר שאתה עשית את הקישור לחרדים, עם הטיסות וכל הדבר הזה. כאילו שהם הביאו את המחלה. יאיר אמר שמי שמזה פירת האדום. בתוך התוכנית שהקים מגן ישראל, פרופסור גמזו, יצאו והוציאו את עצמם מהתוכנית, כי הם אמרו שלא נותנים להם את המקום לבוא לידי ביטוי, לבוא ולעשות באמת עבודה אמיתית בתוך המגזר שלהם. תראו, קופות החולים, לדוגמה, יודעות להתמודד עם מגזרים, והן עובדות נכון במגזרים ועם אנשים יהודיים לנושא הזה. היה צריך לקחת את מי שעובד בקהילה ולשים אותו גם פה בפרונט ולעבוד. אגב, רוב האנשים, ואותה ישיבה בקרמיאל, עם 200 תלמידים שחולים ביחד, זה מצוין. הם נספרים בערי המקור שלהם. ודאי. שזה ערי המקור החרדיות. אני רוצה להראות לכם, אפרופו, חרדים לפני החגים, יש שינויים שלו. צריך להדיג כל ישראלי. אין לי סמכות הורית, איבדתי את הסמכות ההורית שלי. מישהו עוד רוצה להגיד משהו לפני שאנחנו... אני רוצה להגיד משהו, שגם העניין הזה של הערים האדומות מראה על זדוניות, על סוג של רדיפה של חרדים. מה זה ערים אדומות? כלומר, בני ברק, עיר אדומה, זאת אומרת, בני ברק נפרדת מרמת גן. זאת אומרת, שוב, הסברה טובה יותר. אתה רוצה סגר על כל המדינה? לא, אני לא רוצה סגר בכלל. ואני רוצה שיבואו. אז בוא נגיד שאין הנהגה. זה יהיה קשה, זה לא פשוט, אבל אנחנו נתמודד. בואו נמשיך הלאה. זה לא מעכשיו, זה משנה שעברה. לא, זה נראה כמו הפגנה, זה כמו הפגנה. עכשיו אתה אומר, אני פה הוצאתי ציוץ שמגנה את זה. ברור. הסליחות בכותל השנה הצומצמו מאוד. במקום מאות אלפים שהגיעו בעשרת ימי תשובה, יורשו להיכנס כ-25,000 בלבד, כן? מספר כולל 25,000. ותהיה הגרלה. מי הגריל?
מה זה הגרלה הזאת? הגרלה כמו שעשו בחג השבועות. מי יעשה את ההגרלה? מישהו יעשה הגרלה, יזרוקו ביות. הקרן למורשת הכותל. על בלפור, אנחנו בחיים לא נשמע כזה דבר. למה? כי הפגנות בבלפור זה דמוקרטיה, זכות ההפגנה. קדוש. זה דבר קדוש. סליחה, קדוש? זה לא קדוש תפילה. יש הבדל בין תפילה להפגנה, אני אפתיע אותך. לא, אין שום הבדל. זה קדוש לנו וזה קדוש אחר. אני אגיד לך, אני לא הולך לתיאטרון, אני לא הולך לפסטיבלים, אני לא הולך להופעות מוזיקה, אני לא הולך להרבה דברים שמעסיקים אותי ומעניינים אותי בגלל הקורונה. הפגנה היא לא דבר כזה, הפגנה היא משהו אחר, היא באמת, ואני אגיד לך יותר מזה, אתה יכול ללכת להפגין נגד ההגבלות בכותל, אבל לא ללכת לכותל. למה? כי ההגבלה זה קדוש אצלך. לא, לא, אני בסוף אשתמש בפטיש. אני אשתמש בפטיש. ההפגנה כן נהפכה להפנינג אומנותי. כי זה מה שאנשים באים, הם באים עם הילדים לעשות שם כיף חיים, לראות כל מיני אנשים עושים ככה ככה, כאילו באים ממש להפגין. הרי באים להפנינג, או לראות אירום. וגם כמובן כדי לצעוק ולהביע את התסכול שלהם, שזה לגיטימי לגמרי, אבל זה לא שונה לחלוטין מהדבר הזה, ולכן אני חושב שצריך לתת למי שרוצה לבוא לכותל, לבוא לכותל, ודי כבר. גם אומנות שהיא מחאתית היא חלק מההפגנה. מי שפוחד, קודם כל אפשר לבוא עם מסכה, ודבר, מי שפוחד, אז הוא לא יבוא, זה הכל. אז תראו, האמת היא שכשאני רואה את התמונה הזאת, אני קצת אגיד דברים אחרים עכשיו ממה שאתם אמרתם, אני מאוד מתגעגעת לזה. אני מתגעגעת בכלל לבית כנסת, אני מתגעגעת לתפילות, אני מתגעגעת לסליחות, לכל החוויה הזו שחסרה לי כבר חצי שנה, ובטח ובטח כשאנחנו נכנסים עכשיו לתוך ראש השנה ויום כיפור, זה יהיה חסר לי עוד יותר בחגים. אנחנו לא נראה את הצפיפות הזו, ואנחנו ככל הנראה לא נהיה שם בצפיפות הזאת. מצאו הקרן למורשת הכותל איזשהו רעיון יצירתי. אגב, זה לא הולך להכניס מעט אנשים לרחבת הכותל. זה עדיין יכניס הרבה אנשים, וזה מחולק שם לקפסולות. זה איזשהו רעיון יצירתי. אני מתחברת למה שאמרתם בנושא של ההפגנות, שיש מקומות שהכל פרוץ והכל מותר, ויש מקומות ששמים עליהם... כדורגל אין, תיאטרון אין, פסטיבלים אין. צריך להבין משהו אחד. להפגין, להפגין, להפגין אי אפשר להפגין לבד בבית. להפגין אי אפשר לעשות לבד בבית, להתפלל אפשר להתפלל בבית. רגע, סליחה, כי אילו ש... רגע, אתה אומר פה משהו שהוא על גבול הגזענות. כאילו שהתיאטרון והכדורגל והתרבות היא רק בשביל החילונים. מה זה הדבר הזה? יש גם חרדים, אין בעיה. מה הבעיה? הכל סגור. הכל סגור. הפגנה אתה לא יכול לעשות לבד בבית. אבל טוב, למה אני מפגין בבית? תהנה? אבל טוב לדעת. יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, תכף חוזרים. אפשר לצאת לראות את הירח, אבל לחזור תוך דקה שתיים. ביי, להתראות, שלום. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. אגב, יצחק כותב לי הודעה, ערב טוב יקירי, אני מציע לבצע הפגנה בכותל נגד זה שלא נותנים להתפלל בכותל. וכידוע אצלנו בהפגנות מתפללים. בסדר, זה רעיון אגב לא רע. מחליטים על הפגנה, נכון? הפגנה מותר. אמרתי, לבוא להפגין שיתנו להתפלל זה לגיטימי. לא לגיטימי להתפלל או ללכת לקולנוע או ללכת לכדורגל. כי הפגנה משרתת אותך. כי לא, כי להתפלל אתה יכול גם לבוא. אז נעשה הפגנות. טוב, לעד שניתה. אני עושה הפגנה מול המציאות כי אני רוצה להתחבר לישות אלוקית. בסדר? תודה רבה. זכותי, קדימה. מאז הקמתה של יש עתיד בשנת 2012 לא התקיימו בפריימריז, ויאיר לפיד הוא האחד והיחיד שעמד בראשה. היום קורא חברו הטוב של לפיד, חבר הכנסת עופר שלח, לקיים בחירות לראשות המפלגה, ואף הודיע כי בכוונתו להתמודד. אלא שלא ברור לאן מוביל המהלך של שלח. האם הוא מתואם עם לפיד? האם בכוונתו להפסיד ולפרוש מיש עתיד? או שבכלל הוא חבר לחולדאי ורק סולל לו את הדרך פנימה? בפוליטיקה, כמו בפוליטיקה, ימים יגידו. טוב, זה כנראה לא מתואם הדבר הזה, כנראה שבאמת יאיר ואופר כבר לא, ואופר עכשיו רוצה פריימריז, רוצה להיבחר, רוצה לאתגר, באמת מזמן לא היה לנו שם חדש, בשמאל כבר יש כאלה שמתלהבים, לא היה לנו מזמן שם חדש בשמאל שינהיג את השמאל, מישהו שגם הוא יתנפץ מול ביבי, בני תתחיל בבקשה. ככה. קודם כל, אז יאיר לפיד באמת מזמן הפך לבדיחה, ואני לא מבין איך זה לקח כל כך הרבה זמן להבין את זה. אז הוא כבר, באמת בדיחה, וגם ביבי הפך אותו לבדיחה עוד יותר, שזה ממש מביך. למה בדיחה? הפך אותו לבדיחה בכנסת. אה, לא. הוא בדיחה כי ההתנהלות שלו היא בדיחה. אוקיי? גם העניין הזה שהוא כמו איזה דיקטטור יושב לו וקובע שהוא יהיה המנהיג עד שנת 2030. אוקיי. עכשיו, אני מאוד אשמח
אם שלח ינצח, ואז יש עתיד תקבל את פניה האמיתיות כמקום, כמפלגה שמאלית, שכמובן תרצה ללכת תמיד עם הערבים, ואז אין לה שום סיכוי להגיע לצאת מהאופוזיציה. אופר שלח רוצה לאתגר את יאיר לפיד בין היתר, כי יאיר לפיד לא מצליח להביא את הסחורה. אנחנו רואים גם בסקרים עכשיו שכחול לבן התמוססה פחות או יותר, יאיר לפיד לא מצליח לשבור את תקרת הזכוכית שלו. עופר שלח הוא פוליטיקאי מוכשר מאוד, הוא אידיאולוג, יש לו ידע גדול, הוא גם יודע לעשות פוליטיקה כולל עם החרדים ואחרים, ולכן אני במקום נתניהו לא הייתי כל כך שענן ומבסוט מהמהלך הזה. אתה אופטימי. כי יכול להיות, אני לא אופטימי, אני חושב שקורים דברים במחנה שלנו, צריך לייצר ראש בראש מול נתניהו, ויכול להיות שלעופר שלח תהיה את האפשרות לעשות את זה, כי יאיר לפיד לא מצליח לייצר ראש בראש מול ביבי. טוב, אני חושבת שבאמת הגברלו הזה הוא מכה גדולה בכנף של יש עתיד, שעד עכשיו הגיע אתה יודע, מספר מנדטים דו-ספרתי, אבל ככל הנראה מפלגה שלא הייתה אף פעם מפלגת פריימריז, תמשיך לא להיות מפלגת פריימריז. אני חושבת שמה שאופר שלח אומר היום לא יעשה מחר בבוקר, 8 שנים, 5 כנסות, בכלל הרוח הכללית של מפלגות היום זה פחות להיות מפלגות פריימריז, כבר לא רואים את זה כל כך בתוך המפה הפוליטית. אני חושבת שאולי בסוף... שלך, אני מעריך שלא יהיה פריימריז, לא? עוד פעם, אין לדעת מה יהיה, אבל זה בכלל הכיוון הכללי של המפלגות שאתה רואה היום. רק הליכוד, מי נשאר? רק הליכוד יהיה פריימריז, לא? וגם, אני חושבת שגם... מרץ היא כזה, כזה ועידה. זה פריימריז, זה יפה כזה. וזה שמאל, וזה שמאל, אני לא יודעת על מה אתה מדבר, מחלק אותם למרכז, נשאר לנו הליכוד. נשאר הליכוד, יפה מאוד. נשאר ימינה, ואפשר להגיע לימינה. כן, ימינה, ימינה לליכוד, כן, בבקשה. כולנו זוכרים את המשפט המתגזן של יאיר לפיד, אז הנה עכשיו אולי ארי דרי יצטרך לשקם אותו לרגל ההתפוררות הנוכחית. אבל לעצם הנקודה, זאת מפלגה אשכנזית, שמאלנית, לבנה, דמוקרטית, ואין להם פריימריז, זאת החוצפה, וטוב ששלח מביא את זה, כאילו, הוא מביא את זה ליאיר לפיד לפנים. אתה שוביניסט, גזען, ויש לך הרבה טענות נגדך, אז כרגע נעשה לך פריימריז. יאיר לפיד שוביניסט? לציבור. שוביניסט, כולנו זוכרים מה זה מה... יש אצל נשים ברשימה, אני לא חושב שבש"ס יש נשים. זה קישור. אני לא רואה במפלגות החרדיות נשים, למרות שרצו. אנחנו לא... אז בוא לא נטיף ליאיר לפיד על שוביניזם. אני מטיף לטעמו, לשיטתו, אנחנו לא... אין לנו טייטל של דמוקרטיה. שלום תרבנים, לא מצפים איתנו. הבנתי, זאת אומרת, זה בסדר שאין נשים, רק אל תתיימר. אני לא הייתי הולך כל כך רחוק. דרך אגב, יש סיכוי שיאיר לפיד... אני לא רואה מצב שלא יהיו שם פריימריז, עידית, אני חושב שהעסק הזה יצא לדרך. אני חושב שיש סיכוי... איך יהיו פריימריז? לא חושבת, פריימריז פתוחים, זה מה שאופר שלך רוצה, וליאיר לפיד יהיה קשה מאוד לבטל את זה. יש סיכוי שיאיר לפיד ינצח, ואז ראינו גם את נתניהו מול... רוב הסיכויים, לא? אני לא יודע, אני מניח שאם אופר שלך הולך למהלך, יש לו סקרים שמוכיחים שהוא מביא יותר מנדטים ליש עתיד. והמנדטים האלה כן, הם יבואו מהשמאל, הם לא יבואו מהימין ומהמרכז. משהו אחד נכון, עופר שלח אמר היום, שיש מסרים עמומים ואי אפשר איתם ללכת. מסכימה איתו? כל יש עתיד, המסרים שלהם עמומים, הישיבה שלהם באופוזיציה לא מביאה לשום תוצאות, לשום אמירה חד משמעית, לאן ההנהגה הזו הולכת, בכלל של המדינה, שום תוספת מיוחדת, עמומים כבר אמרנו. ברוך השם שזה ככה. כביכול נתניהו מחתיק לי, זה סתירה בפני האומה. בסופו של דבר, מה שהמדינה רוצה זה מנהיגות שמכבדת אחד את השני ועובדת ביחד לטובת האזרחים. 3 מערכות בחירות הסבירו לנו שהם מחפשים שנעבוד ביחד, ואנחנו בסופו של דבר הוספנו לזה כתבלין את עידן הקורונה עם ההשלכות הכלכליות והחברתיות שלו. אני אשתדל ככל שאני יכול להיות בסדר, משתף, ראוי, לא מתעלם מטלפונים, לא מעדכן, יודע שאני בסופו של דבר, יש פה משהו שהוא יותר גדול ממני וקוראים לו מדינת ישראל. טוב, ממשלה לא התכנסה כבר 5 שבועות. יופי של קואליציה. גנץ מתראיין היום ברדיו, עושה איזה סבב ראיונות, ביבי לא חוזר אליי, לא עונה לי לטלפונים, מחרים אותי, אני לא יודע, אני לא יודע. באמת, חוסר התנהלות. לא, קודם כל, בואו, אנחנו חיים בעידן הטלפון הנייד, כאילו שבאמת ישיבות הממשלה זה משהו יותר טקסי, כאילו שאנשים לא יכולים גם לדבר ככה, בואו איזה... יש לו נראות ציבורית משמעותית ולא צריך לזלזל בזה. למה ביבי מתייחס אליו ככה? בטח שלא בתקופה הזאת. למה הוא מתייחס אליו ככה? קודם כל אני לא בטוח שהוא מתייחס אליו לא טוב. זאת אומרת, ביבי יש לו עשה, יש לו דברים אחרים לעשות, אז הוא לא ממש מנהל איתו, הוא לא בסדר איתו מבחינה טקסית, כמו שאני אומר, אבל לדעתי הם כן מסתדרים, בסופו של דבר הם מסתדרים מצוין. הוא מתייחס
מתלונן קצת, זה כמו במשפחה. שאחד מתלונן על השני, האישה מתלוננת על הבעל, הבעל מתלונן. אתה בעד ללכת לבחירות או לקיים את הרוטציה? חס וחלילה. רוטציה? מה? להעביר לבני את השרביט? לא, אני לא בעד בחירות. הוא לא רוצה, לא יצא לו את זה. אתה בעד לקיים את ההסכם או לא? אפשר לעשות רוטציה, אפשר לעשות רוטציה, וביבי ינהל את זה מאחורי הזה, הרוטציה. עידית. תשמע, אני לא יודעת מאיזה משקפיים בני מסתכל היום, אבל יש נראות ציבורית מאוד משמעותית. יש לו משקפיים, מה אני רואה? כן, אבל אני לא ברור לי מה הוא רואה בדיוק. כן, לא, שיחות של טוויטרים. תקשיבו, יש נראות ציבורית מאוד משמעותית לישיבות ממשלה, בטח בתקופה כזאת של כאוס ומשבר בריאותי כלכלי. אחד מהגדולים שלא נראו במדינת ישראל בעשורים האחרונים. עכשיו, מה שקורה שאין מנהיגות, מה שקורה זה שיש קרקס, ביקשתם ממשלה, ביקשתם 36 שרים, ביקשתם התנהלות מסוימת, קיבלתם. עכשיו התפקיד שלכם זה לדאוג לבריאות הציבור ולמשבר הכלכלי. מה שקורה זה חוסר מנהיגות, זה קרקס אחד גדול. אני אומר לך, זה קרקס גדול. הוא נפגע, הוא לא עושה. לא עושים פה שלום, לא עשו הסדרה, לא תוקפים בסוריה. אוניברסיטת חיפה יצאה עם מחקר גדול בנושא של אמון הציבור בממשלה, והאמון הציבור הוא בקנטים. למרות זאת, הציבור הישראלי מוכן לציית להוראות הממשלה. את זה צריך לתקן. יריב, איש המאחזים. זה לא חוסר מנהיגות, זה מנהיגות יתר. יש כאן את נתניהו שעדיין מדמיין שהוא בממשלת מעבר, ואין לו ממשלה, הוא לא צריך את השרים האחרים, הם סטטיסטים בהופעה שלו. ויש לו רצון לייצר נראות של קלקולים בשביל להסביר שהממשלה לא מתפקדת ולכן הוא הולך לבחירות. לכן מאוד נוח לו לבטל את ישיבות הממשלה. זה משדר את המסר שאותו הוא רוצה לשדר. וגנץ נשאר חסר אונים בעניין הזה. בינינו, בני, מסכים איתך שישיבות הממשלה זה הדבר האחרון שמדאיג אותי? תקציב המדינה שלא מאושר? זה צריך להדאיג כל אזרח ישראל. זה הכל ביחד. בבקשה. הממשלה הזאת אין לה עתיד, היא לא יכולה לתפקד ככה, כי גנץ לא בעין, זאת לא חתונה אמיתית, זאת לא חתונה מוצלחת. גנץ לא, הוא לא משתף פעולה באמת עם הממשלה. גנץ לא משתף, מה הוא לא עושה? בוודאי, כל עוד שהוא תקענו את ניסן קורן פה, ואת מנדלבליט שהוא משאיר אותו, שהוא במיליון קובעים, הממשלה לא יכולה לתפקד ואין להם עתיד. הממשלה לא מתפקד, את פסקת ההתגברות, מי ששולט פה זה הבג"ץ שלכם ושלטון החוק שלכם. אחרת הממשלה לא מתפקדת ואין עתיד וחייבת להתפרק כמה שיותר מהר. תסתכל על ניסן קורן היום שבקבינט המדיני ביטחוני אגב לא הצביע אפילו בעד הנושא של המניעה של החזרת גופות של מחבלי חמאס. מה שנראה על פני השטח, העברות האלה שיש על פני... אביחי מנדלבליט החליט להגיש כתב אישום נגד נתניהו. מאותו רגע כל יוקרתו וכל עתידו הפוליטי תלוי בהרשעתו של נתניהו ולחסל אותו פוליטית. משום שאם הוא יזוכה, הרי אביחי מנדלבליט לא יוכל להישאר רגע אחד בחיים הציבוריים. זה עוד קלון שלא יימחל לעולם ממצחו. הרי ברור שיש לו אינטרס להקשות עליו את מימון הגנתו, שתהיה לו הגנה כמה שיותר צולעת. טוב, מנדלבליט הגיב לדברים האלה, אמר שזה קשקוש בקושקש, במילים כמובן יותר עדינות, אבל בסוף הוא כן מביא פה רציונל, אוחנה. מנדלבליט הלך על כל הקופה, הגיש כתבי אישום. אם זה ייגמר בכל דממה, לא רוצה להגיד, כן, אם זה ייגמר בכל דממה דקה, אז זה יהיה מביך מאוד מבחינת הפרקליטות, ומנדלבליט הוא יצטרך כנראה לארוז את דבריו, כן? לפחות בצורה מטאפורית, אם הוא כבר לא יהיה בתפקיד. אבל יש פה בסוף איזה סוג של רציונל. מנדלבליט, קודם כל, אם הוא היה הולך על כל הקופה, אז הוא היה הולך על שוחד בתיק 1000, הוא היה בודק גם את נושא הסוללות, כאשר נתניהו יכול להיות... כן, לא מיד להצהיר שהוא לא חשוד. נתניהו נתן פה כתב אישום רזה. זה לא כל הקופה, זה אפילו, זה אולי חצי מהקופה, אולי רבע מהקופה. ועם כל הכבוד, כשאין מה לומר לגופו של עניין, עוד פעם תוקפים לגופו של אדם ומציגים את מנדלבליט כאילו יש לו איזה חשבון עם ביבי. מה? ביבי מינה אותו, ביבי הכניס אותו למערכת, ביבי עשה את כל מה שאפשר. ועדיין, מנדלבליט... מה, פתאום שלא שפס אותו? לא שמנדלבליט עצמו, הרי זה ברור לעין. לא שמנדלבליט עצמו אדם רע, הוא פשוט אדם חלש. והוא נגרר אחרי... מה שקוראים הדיפ סטייט ש... חייב לעצור אותך פה שנייה. תראו לי את הציוץ של אבישי גרינצייג בגלובס היום. מנדלבליט טען לפני שהכריע בתיקי ראש הממשלה בישיבות סגורות, בפרקליטות מנסים לנהל אותי דרך התקשורת. כן, תמשיך. נו, זהו בדיוק מנהלים אותו. הוא אדם פשוט חלש. זה הוא אומר. זאת הבא.
נו, בסדר, הוא אדם חלש. בני, יש ראיות. ולכן הוא קיבל איזושהי הכרעה, שבאמת, הוא צודק. מה יכול להגיד? בני, אבל יש ראיות. אוחנה אומר את הדבר הכי הגיוני. תודה, יאיר. אבל אני לא מבין למה השר אוחנה, שאני מסכים, כל מילה שלו לא נוקט בשם המפורש. מנדלבליט, לכאורה, נסחט על ידי שי ניצן. מעבר לזה שהוא רוצה להגיע לעליון, והוא יודע שאם הוא יקל עם נתניהו, אז הלך לו העתיד, הוא להגיע לעליון. הבן אדם לכאורה, יש את כל הסימנים שמראים ככה, שוב אני מדגיש לכאורה, שהוא נסחט על ידי שי ניצן, ושוב, הקלטות שלו מפרשת הרפז. למה אנשים מפחדים להגיד את זה? מנדלבליט מתנהג כמו עבריין, כמו בריון שכונתי, וחבל מאוד, הוא כל כך תפוי. עכשיו לתקיע נתניהו, ולמה הוא חושב שהוא נסחט, ובגלל שי ניצן שכבר לא נמצא במערכת. הוא נמצא במערכת, הוא גם נכנס למיילים ולמחשב, הוא נמצא והוא שולט למעלה. אני חושב שאוחנה אמר דבר, הוא היה מאוד זהיר, הוא אמר את הדבר האובביוס. שקבוצה מפסידה בכדורגל, היא אומרת דברים על השופט. אז כאן מדברים על מנדלבליט, בסוף מי שצריך לשאול את עצמו שאלות זה נתניהו, איך הוא הגיע למקום הזה ולמה יש ראיות נגדו. אז אתה אמרת שאם הוא היה הולך על כל הקופה, אם מנדלבליט באמת היה הולך על כל הקופה, אז הוא היה שקוף גם בענייניו האישיים, גם בפרשות האחרות, והיה פותח את הכל לרווחה, זה לא המצב כרגע. אוקיי, טוב, בואו נמשיך הלאה. קדימה. מי צייץ? הליכוד צייץ, חברת הכנסת לשעבר שולי מועלם מצטרפת לליכוד, ראש הממשלה נתניהו, אני שמח מאוד ששולי מועלם, חברת הכנסת לשעבר ואחת מהפעילות החשובות של הציונות הדתית, מצטרפת באופן טבעי לליכוד. הליכוד זה הבית של הציונות הדתית, זה הבית של נאמני ארץ ישראל, וזה הבית שלך, שולי, אהובתנו. בבקשה, עידית סילמן, כן. אז אני חייבת לומר, זו בחירה של שולי, בחירה אישית שלה, אני מכבדת את הבחירה שלה. אני מסתייגת על הנאמר שהליכוד זה הבית של הציונות הדתית. זה לא הבית של הציונות הדתית. שמה המון ציונים דתיים. הליכוד כרגע לא מכיל ריבונות, הליכוד מעדיף את מרב מיכאלי על פני איילת שקד בנושא של דיינים. אם את היית צריכה להחליט ריבונות, ריבונות או שלום עם האמירויות, בית מחליטה. למה צריך להחליט גם, אפשר לעשות גם וגם, לא סליחה? מה זאת אומרת, מי שדיבר על ריבונות כל מערכות הבחירות צריך להחיל ריבונות? תחזרי לשולי. שולי, אני עבדתי איתה הרבה בעבר, על הרבה פרויקטים, גם חברתיים, הייתה שותפה בבית היהודי. אבל יש מכתב, הולכים פה כל הקופה על ימינה עכשיו. עוד פעם, אני חושבת שזה... בגלל העלייה במדע. רגע, זה לא מפרגנת או כן מפרגנת? לכל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. לא, כי זה נשמע נורא חמוץ, כאילו... לא, אני מפרגנת לכל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, אני לא נכנסת לשיקולים הפוליטיים. זה בחירה שלה, אני בהחלט מכבדת את זה. אני יכולה לומר שהליכוד זה לא הבית של הציונות הדתית. זה אני לא מסכימה. העניין שכן הוא פרקטית, הוא כן הבית של הציונות הדתית. פרקטית, הוא לא... מכיוון שרק הליכוד יכול לעשות איזשהו שינוי. איזשהו שינוי. לכאן או לכאן. גם נציגי הציונות הדתית. בתוך הליכוד אף פעם לא נספרו, וככל הנראה אף פעם לא נספרו. אל תתערב, אל תתערב. חבל שאתה מתערב. זה לא המקום שלך. זה לא אני שלך, יריב. לדעתי שני אנשים מחייכים היום, גם בנט וגם נתניהו. שולי מועלם היא אישה מדהימה, באמת פוליטיקאית מצוינת. היא חרדלית. היא צובעת את בנט בצבעים חרדלים. איזה חרדלית? חרדלים. אפילו של עד כדי צנזורה על האינטרנט. יש גם הרבה פמיניסטיות שרוצות לעשות צנזורה. ולכן נתניהו אולי נוח לו לנפנף איתה, זה עוזר לבנט לדבר למרכז. אני חושב שהמעבר של שולי לליכוד זה דווקא סיפטום של מה שכולנו מצפים. שהמקום הטבעי של הדתיים הלאומיים ושל הציונות הדתית זה בממשלה. ובגלל שהם בחוץ... מה זאת אומרת בממשלה? הם צריכים להיות בממשלה איתם. ליכודים משלגלים במעלית הייתה פעמים. אני לא מדבר על מפלגת הליכוד, אני מדבר על הממשלה עם המורים בממשלה. אני לא ראיתי אף אני לא מדבר על מפלגת הליכוד, אני מדבר על הממשלה. כל יום שהציונות הדתית לא נמצאת בממשלה, זה פשוט פספוס וזה עוול. זה נכון. זה מקום הכי טבעי. זה נכון. זה לא מה שהביא את הציונות הדתית לתוך הממשלה. טוב, רבותיי, תודה. הפסקת פרסומות קצרה. אפשר עוד פעם לראות את הירח, מי שלא ראה, רוצה לראות אותו עוד פעם, ואנחנו חוזרים. לכו ותראו. נו, איך הירח? יפה, נכון? אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו, ובואו נלך קצת לאירועים ביטחוניים. לצערנו גם היום היה ניסיון פיגוע, או יותר נכון פיגוע, כי נפצעו שוטר וחייל קל. בואו נראה. מהלך פעילות מבצעית בצומת תפוח במשימה של אכיפת תנועה, אני ועוד חייל. הגיע אלינו רכב במהירות מופרזת ופגע בשנינו בעוצמה. העיף את שנינו לצדדים. לקח לי שנייה לתושש. זיהיתי, לאחר מכן זיהיתי את הנהג יוצא מרכבו עם סכין שלופה ביד. הבנתי שלא מדובר בתאונת דרכים, אלא בפיגוע פחה.
בשלב זה חתרתי למגע, ביצעתי ירי לעבר המחבל עד לנטרולו. ניגשתי למחבל, הזמנתי כוחות נוספים והגשתי לו עזרה ראשונה, סיום טיפול. אוקיי, טוב, אז זה האירוע. מישהו רוצה לתת... אני רוצה להגיד שתאוות הרצח לא קשורה בכלל לשחרור של פלסטין וזה, כי אנחנו רואים את הרצח הזה גם בתוך החברה הערבית, גם ירו... אתה לא יכול להשוות אבל. מה אני לא יכול להשוות? אתה לא יכול להשוות. אני משווה שזה לא קשור, התרבות הזו, אני מצטער להגיד את זה, אני לא רוצה להיות גזעני, באמת לא, אבל התרבות הערבית היא תרבות שלוקחת את הרצח כדבר שהוא כביכול נורמטיבי ולא מגנה אותו אף פעם, ולכן זה לא קשור. זה יכול היה להיות יהודי, זה יכול להיות אישה ערבייה שם, שבמקרה, אני לא יודע, הבעלה... בני, זאת גזענות. אבל הוא לא עשה את זה בזמן, הוא עשה את זה במכוון. בני, תסתכל לעצמך במראה, אתה אמרת שאתה לא רוצה להיות גזעני. זאת גזענות פר אקסלנס, להציג ציבור שלם, כאילו מה שמעניין אותו זה רצח, זה לא תרבות ולא נעליים. ואם אתה משווה בין מה שקורה בתוך ישראל לבין מה שקורה בשטחים, אתה גם טועה. ותסתכל בדיוק על מה שקורה ועל הנסיבות שמביאות לאירועים האלה, ותבין שיש שם אנשים ויש שם עם, וחלק מהעם הזה... רגע, אתה מצדיק את זה? זה לא מצדיק, אני מסתכל על המציאות. מה פתאום לדרוס אנשים שעומדים בצור? אני מסתכל על המציאות בעיניים, שאנשים נאבקים על העצמאות שלהם, חלקם עושים את זה בדרך מדינית, וחלקם עושים את זה באמונת הרוב. תודה, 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 תודה. סליחה, סליחה, לא, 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 לא. חברת הכנסת לשעבר עידית סילבן. זו התוצאה של חוסר ההרתעה, ומה שמחבלים מרגישים עכשיו שנוח. הוא נהרג שם, מה צריך, יש הרתעה יותר גדולה מזה? כי אחד, דחו את אותו צו שנפתלי בנט אז הוציא של תשלומי משכורות מחבלים. שתיים, הורידו את כל התנאים בכלא למחבלים, והם מקבלים שם צ'ופרים למינימום ההכרחי על פי אמנת ג'נבה. גם, גופות מחבלים רק היום הגיעו להסכמה בקבינט שלא מחזירים. כל התנאים הטובים האלה גורמים למחבלים ללכת ולבצע פיגועים. אין לו מה להפסיד, והוא יקבל גם כספים, אין לו מה להפסיד, והוא יקבל גם כספים אחר כך המשפחה של התקומה. ועוד לא התחלנו לדבר על הרס בתי מחבלים ועל דברים אחרים. תודה. יאיר, בבקשה. אני שוב, מה שמעתי גם שבוע שעבר, שגם אז היה פיגוע שלצערנו זה נגמר ברצח של תלמיד ישיבה. לאותם מפגעים אין מה להפסיד, כמו שבזה אני מפגיעים, יאיר. אין להם מה להפסיד. לכן צריך לגרום להם... יש להם מה להרוויח. בסדר. אני מדבר על תעשו לי טובה, אני מתחנן, אני מתחנן, אני פונה ללב שלכם. אני אומר, אפילו בזמן רבין, שהוא היה די עיוני, הוא נתן להם להפסיד, גם כשיש פיגועים של יחידים, הוא נתן להם להפסיד. למה אנחנו לא עוצרים להם את כספי המיסים? למה אנחנו לא נותנים שלרשות הפלסטינאית יהיה אינטרס לעצור אותה? אגב, היה השבוע סרטון לא נעים, שראו חייל עוצר בצורה חזקה. פלסטיני לא צעיר, וכל היריב אופנהיימרים חגגו על זה בטוויטר. בואו נראה קודם את הקטע. רגע. טוב. טוב, אני הולך. עדיף לא לראות את זה. אני רק אומר שעוד לא התחלנו לדבר על כל מה שראינו. עדיף יפה, יצא מהשיניים. כי גם לא ראינו גם את הדריסה. לא ראינו גם את הדריסה. אתה יודע למה? כי מפקיעים לו את האדמה. לא. כי לוקחים את האדמה. באמת, יריב. מה לעשות? מה נותנים לך משהו? מה התברר? שמדובר בפרובוקטור. מה זה פרובוקטור? שהיה בכלא, שהוא פרובוקטור מקצועי. תראו לנו את זה. תראו, הנה, בבקשה. אוקיי, תודה. תודה. אוקיי, רבותיי, התברר שזה פרובוקטור. כל הפייסבוק שלו זה תמונות, זה תמונות של מחבלים. זה הפגנה. רגע, סליחה, שמפקיעים, רגע, שמפקיעים לי אדמה, לצורך לעשות מדרכה, אז אני הולך מפצים אותך, זה, ואני עושה הפגנה. מפצים אותך, ואתה בחרת את הממשלה שעושה את זה. הוא לא בחר את מי שמפקיע לו את האדמה, ברור, ומעביר אותה לעם אחר. שום דבר לא צריך להצדיק אלימות, ובטח לא רצח. זה לא אלים. לא, הוא לא אלים. אני אומר, אני מפריד לא אלים. העניין הוא שזה גורר אחריו את הדוקרים. אתה לא ראית מה הוביל לסרטון הזה. אני ראיתי מפקיעים אדמות, זה מה שהוביל לסרטון הזה. מפקיעים אדמות, גם בתוך ישראל מפקיעים אדמות שרוצים לבנות כביש. זאת ממשלה שאתה בוחר, ולא מעבירים את האדמה הזאת לאמירויות. בוא נראה מה יקרה אם יעבירו פה כמה מטרים מהאמירויות. הממשלה של נקה את האויב ואנחנו חזקים, זה אמירות שהן ריקות מתוכן, כי בסוף, כשלא עושים כלום על מנת למנוע את הפשע הבא והרצח המתועב הבא, זו הבעיה. אוקיי.
ב-5 ביולי עולים חקלאים לדרות אלית כדי להמשיך להכשיר את השטח כמו בכל יום בחודשים האחרונים. לאחר שעתיים של עבודת אדמה מאומצת, מזהים החקלאים עשרות רכבים פלסטינים שמגיעים לכיוונם, הם מדווחים לרבשץ ולצבא. איתן ושאר החקלאים מחליטים להתרחק מהאזור שהפלסטינים חוסמים להם את הציר היחיד שיוצא מהשטח. צועקים ומתגודדים סביבם כשברקע המואזין משלב אותם וקורא קריאות נאצה. איתן מבין שהוא צריך לדבר עם הפלסטינים ולהרגיע את הרוחות, להרגיע את המצב. מהר מאוד האירוע הופך להיות אלים, אבל החקלאים מנסים לשמור אחד על השני ולא להשתמש בנשק. לצבא ייקח 40 דקות להגיע. הערבים חוסמים את הציר ולא נותנים לחקלאים סיכוי להימלט. איתן מבין שהוא וחבריו נמצאים בין חיים למוות ונאלץ לירות. זה חלק מקמפיין שיצא עכשיו בעקבות כתב אישום שהפרקליטות הגישה נגד חקלאי שירה להגנה עצמית באירוע של פורעים פלסטינים שתקפו אותם. והחבר'ה האלה, החקלאים, אומרים, זה פשוט לא הגיוני שבסופו של דבר מגישים כתב אישום נגד החקלאי. כן, בבקשה, עידית סילבן. לא, אני אומרת, זה מציאות הפוכה. כשמתקשרים למשטרה שם ולקוחות ואומרים שהם רק חצי שעה משם עד שהם יגיעו, אז מה מצפים מהבן אדם שהוא יעשה? ואין שום גיבוי, וזו תוצאה גרועה, ואחר כך בג"ץ גם ילך ואתם יודעים, יביא את כל החקיקה שלו שלא מתאימה ותגבה את אותם מפגעים וטרוריסטים. כן, וזה המשך של שנים של גנבות חקלאיות, שלא מתלוננים עליהם ולא... כן, יריב. זה מערב, מה שאתם מציעים זה מערב פרוע, שאנשים יהיו שריפים. זה לא מערב פרוע, מה שקרה שם. זה לא מערב פרוע, שבאים עשרות פורעים. אני א' לא ראיתי שבאים תראי לי את הוידאו, דבר שני, אני אומר לך יותר מזה. להראות לך את הוידאו. נכון, כי תמיד יש גרסאות, ודבר שני, אני אומר לך יותר מזה. בסוף ערך החיים חשוב יותר, וגם אם בן אדם מגיע לסיטואציה, תנתק מגע, תחזור אחרי זה עם הצבא והמשטרה. אתה לא שוטר, אתה לא חייל, אתה לא קאובוי, אתה לא יורה ואתה לא הורג אנשים, כאשר אין לך סכנת חיים מיידית שמישהו בא עם סכין או רובה שם לך לראש. לא עושים את זה. אני דווקא יכול להסכים עם זה שהיד קלה על ההדק יותר בגלל הלאום של אותם פורעים ערבים. אבל מי שגרם לזה שככה יחשדו בהם ויפחדו מהם שהם באים לרצוח, זה הערבים עצמם לצערנו. מפקים להם אדמות. אני לא מגיע לאדמות. מי זה אדמות? מי שהגיע למה שעושים? אז מה? זה צריך להרוג אנשים? הם יגנבו לך את המדינה. מי שרצח תינוקות במיטות שלהם זה ערבים. אז לכן אנחנו קצת פוחדים מהם. תאוות הרצח קודמת. זה הכל הוא תירוץ כדי להתפרע ולהרוג. זה הכל. אין שום סיבה לאלימות. אין שום סיבה. הרוב הפלסטינים רוצים לעשות לך שלום, ושאתה תורק להם את הדלת, אתה מחזק בדיוק את אותם. אנשים רוצים לעשות שלום. אז בעצם החקלאי שנפצע גם הוא בעצם קורבן שקורבן שלום, לא? היה מקרה דומה שנגרר בביתי משפט המון זמן של בחור ישראלי בחוות יחידים בנגב, שירה בבדואים שגנבו לו דברים. ויש חוק דרומי והכל. ובצדק, לא יורים. גם אליי, נכנס פעם גנב הביתה. אתה יודע, באמצע שינה פתאום שמעתי טלפון, ראיתי אותו יוצא החוצה. נתת לו את הדברים? קודם כל... בוא, אדוני, אני לא רוצה להפריע לך, בוא תיקח. הנה המחשב, הטלוויזיה. לא, אני לא, אבל גם לא גנבתי ממנו. והוא לא בא לקחת את מה ששייך לו. ואני מצטער, אין לי אקדח, אבל גם אם היה לי, לא הייתי רוצה לראות בו ולא להרוג אותו. יש משטרה במדינת ישראל, יש צבא במנהל אוהדה. זה לא אותה סיפור. תשמע, אני לא גונב מהגנבים שלי. בטח זה מישהו שאיבד את דרכו בחדר המדרגות ועכשיו הפכת את זה לאיזה סיפור. דרך אגב, זה היה טראומה לא קטנה הדבר הזה. ברור. בסדר. טוב, בוא, יש לנו מציאץ. יש מציאץ, בוא נראה מציאץ. מציאץ. מצייץ הדס להב, כשחבר כנסת חרדי משס מגיע לנחם בסוכת האבלים של המורה שריף אבו מואמר מרמלה, וכן לנחם, וכן לנחם זה לא מספיק, ולכנסת יש הרבה מה לעשות כדי למנוע את הרצח הבא. אבל משה ארבל מוכיח שקודם כל צריך להיות בן אדם. יש הרכוח, בוא נה, זה כבר יום שני שאנחנו מפרגנים פה למשה ארבל משס. אתמול זה היה בקטע של האסי, היום זה על הקטע הזה שהוא הולך לנחם מורה ערבייה שנהרגה עוד פעם איזה ריב, אפרופו, ריב חמולות שם ברמלה, שלא רק היהודים סובלים מזה, גם הערבים סובלים מזה, ויפה שהוא עשה את זה. ואם מישהו רוצה להגיד עוד משהו... יפה מאוד. אני חושב שמשה ארבל זה בדיוק שס האמיתי, שס של דרי, לדאוג למיעוטים, לנרדפים, לחלשים, ולא משנה אם זה ערבים, יוצאי אתיופיה, חרדים, מזרחים בדרך כלל, והערבים בארץ, הערבים הישראלים, האדם שלהם יותר זול, יותר קל, כשהם מתים מכדורים טועים. אתה רואה שהייתה ילדה בת 4 שמתה מכדור טועה במזרח ירושלים, אני לא יודע אם מי מאיתנו יודע את זה, כי זה לא תפס אייטם בתקשורת השמאלנית, למה זה לא מעניין, זה ערבים, כמו שאנחנו לא אוהבים
חרדים לא אוהבים מזרחים, גם ערבים אנחנו לא אוהבים, וזה מאוד חבל וטוב מאוד. יש קשר בין מעמד סוציו-אקונומי לבין אלימות, גם את זה צריך לומר, והערבים זה לא שהם נולדים עם גנים של אלימות, או שזה התרבות שלהם. ודאי. הערבים, לא, הם לא נולדים, הם בעיקר, בין היתר, נמצאים פה במדינה בלבל הנמוך ביותר. ממש. מבחינה סוציו-אקונומית, בהשקעות הנמוכות ביותר, וכשאין לך עובדים סוציאליים, וכשאין לך בתי ספר כמו שצריך, וכשאין לך תקציבים, בין היתר, זה מה שאתה קורא בכל המדינות, בכל העולם. נסתכל על הנתונים של הערביות. אני רוצה לומר משהו על זה. קודם כל, אני משתתפת בכאבה של המשפחה, וזה באמת אימא לשני ילדים קטנים, שעמדה במטבח, בישלה להם ארוחת ערב, מורה מרמלה, שריפה בת 30. חברים, המיגור של הפשיעה במגזר הערבי, זה משהו שהולך וגואה. הנתונים של 2018 מדברים על 116 נהרגים, כשזה באמת נתונים של 71 מהם מהמגזר הערבי, אגב, זה פי שלוש מכל נתון של כלל האוכלוסייה. וצריך לומר את האמת, מיגור הפשיעה במגזר הערבי, של הנשק הבלתי חוקי, הפשע המאורגן, החמולות, כל מה שקורה שם, זה משימה היום של כלל החברה הישראלית. זה תוצר של עוני. זה תוצר של עוני. נכון, מעבר זה לקנות את כל הנשק הזה. אבל להתכנס ולראות מה עושים עם הדבר הזה כדי למגר את זה. הכנופיות האלה עושות כסף, הן מתפרנסות מעולם תחתון. זה בדיוק תוצר של עוני. חבר'ה, אנחנו יוצאים לפרסומות, חוזרים תכף, יש עוד כמה דברים. אתם רוצים שאני אגיד לכם מה קורה אחרי זה? יש לנו, בכלל, האמירויות והשלום שפרץ והטיסות מעל סעודיה, תהיו איתנו. כותב לי בוואטסאפ, הופעה של ברי סחרוף עכשיו בכיכר ספרה, חלוקה לקפסולות, כיסא ריק בין כל משתתף, פקח עובר ונותן קנס לכל מי שמוריד את המסכה, רק 700 איש בכיכר ענקית, אסור לקום, קילומטר מכאן 10,000 איש צפופים, חלקם ללא מסכות, עומדים, צועקים, מתחבקים, נגררים על ידי שוטרים, מפה המטומטם. בואו נמשיך. מטוסים ישראלים ומטוסים של כל המדינות יוכלו לטוס ישירות מישראל לאבו דאבי, לדובאי, בחזרה. זה יוזיל את הטיסות, זה יקצר את הזמן, זה יפתח תיירות אדירה, זה יפתח את הכלכלה שלנו. זה יעשה עוד דבר. זה יפתח את המזרח. כשאתם טסים לתאילנד או לכל מקום אחר באסיה, זה יגלח שעות ומחירים. בשורה ענקית לכם, אזרחי ישראל. אי אפשר להמשיך עם זה ככה, אי אפשר פשוט, זה נורא, זה כל יום בשורה חדשה, היום פותחים את השמיים מעל סעודיה, מדברים על זה שבחריין בימים הקרובים הולכת להצטרף גם כן, האמריקאים רוצים עוד לפני ראש השנה לעשות את הטקס עם האמירויות בבית הלבן, די, יריב, אנחנו לא נעמוד בזה, אני מרחם עליך, אין מספיק מכונות הנשמה, אין מכונות הנשמה, זה די עם זה. ששמעון פרס תסתובב במדינות המפרץ, שאיתן הבר ארגן כל שני וחמישי, טקסי שלום, צחקתם עליו, קראתם לו אבר הפקות, וצחקתם על שמעון פרס על המזרח התיכון החדש. אני מאוד שמח על ההישג הזה, אני מאוד שמח על ההתחממות מול מדינות ערב. יש קרדיט שמגיע גם לנתניהו, אני שמח... גם לנתניהו. אני שמח על זה שאין סיפוח. רגע, אני גם נהנה מהשלום וגם נהנה מזה שאין סיפוח, מזה שהאיחוד האמירויות היא עוד... שגרירות שתהיה כאן, שתלחץ יחד עם הירדנים והמצרים, לא לעשות שינויים בהר הבית, לא לבנות בהתנחלויות, לא להפקיע אדמות, אולי תדחוף אותנו לשלום. אנחנו לא יודעים מה יהיה. מה שאנחנו רואים זה באמת יש טוב, משהו טוב שקורה, והוא רק טוב, ולא צריך להגיד אבל ולמה. רואים את הדקלים אצל בני. מצוין, יהיו טיסות זולות, יהיה אפשר לנסוע יותר מהר. ערבים שאוהבים אותנו, לא כמו החברים של יריב. ואני מת לנסוע, לראות שם את המפרץ הפרסי, את הים. הקמנו שם התנחלות, קבלנו אותה. חוץ מזה, זה יפתור גם את בעיית ההפגנות. ברגע שיפתחו את השמיים, כל המפגינים האלה ייסו עם מהות ודרך ערב הסעודית. זה תפתח את סיני. רגע, יאיר, בבקשה. תראה, בנימין נתניהו, האיש הזה מדבר אצלנו, הוא מדבר לנו במעשים, אומרים לנו עובדות שהאלילים של השמאל, רבין ופרס, ואחרי מי שהזכרתם, בחיים לא היו מביאים מלבד אלפי קורבנות שלום. האיש הזה מביא לנו שלום, אמיתי, עובדתית, הוא מדבר איתנו עובדות. הנה, קחו שלום, תביאו טיסות, בלי קורבנות שלום, בלי כלום. לא הביאו שלום עם ירדן, רבין ופרס לא הביאו. אני לא מדבר על זה, אני לא רוצה לדבר על ירדן ומצרים. תשאל את גורמי הביטחון מה זה השלום החמוץ הזה, זה נכס האסטרטגיה הגדולית. הכל בסדר, כולם. תראה, אני מברכת על, יפה לך הרשמיות, אני מברכת על הסכם הנורמליזציה הזה, זה היה מרגש, אותי מרגש במיוחד לשמוע את מאיר בן שבת, שמדבר בערבית.
ערבית רעותה. שאגב, ידיעות עשו לו מעשה נבזה בשבת, עשו לו כתבת הכפשה עם הינדוס תודעה. האמת שלא קראתי. אני קראתי את זה, וזה גועל נפש, תותח. בא ממשפחה עם 14 ילדים, ממרוקו, מדימונה. רגע, אתה לוקח לי את כל האייטם, מה זאת אומרת? בתור מרוקאית גאה, אני... תנו לי... בבקשה. האמת היא, באמת, בתור אחד שבאמת הגיע ממרוקו, גדל בדימונה, משפחה ברוכת ילדים, עשה באמת דרך מאוד מאוד ארוכה, והוא מברך את הברכה הגדולה של עם ישראל, של ונברכו בך כל משפחות האדמה, פסוק התכלית של המהות היסודית של עם ישראל בערבית רעותה לפני כולם, כשזה משודר בכל העולם ובעולם הערבי, בהחלט כבוד. לי היו דמעות בעיניים בנאום הזה שלו. באמת היו לי דמעות בעיניים. זה היה ממש רגע היסטורי מהדברים שלו. אוקיי, בואו נמשיך. כן. רבותיי. אנחנו מבינים שהנערה עברה אירוע מטלטל מאוד וטראומטי, ואין לנו שום מילה בעניין הזה, וכואב לנו. הדברים חמורים, אבל חשוב לי להדגיש שעדיין לגבי חלק מהקטינים יש את חזקת החפות, וצריך להמתין לראות מה בית משפט מכריע. הדברים לא ברורים קליר קאט, הדברים קצת מורכבים. טוב, איך נגיד, אם זה נכון, אז מדובר בבהמות, בעוד עדות להתבהמות בחברה הישראלית. רק שבשונה ממה שקרה בפרשת פילגש בגבעה, ששם כמעט גמרו את שבט בנימין, פה זה ממשיך ועובר, ואנחנו בעצם יודעים שאנחנו לקראת האירוע הבא שידווח בזעזוע בכלי התקשורת. תראה, אני שמחה שפורסמו השמות, כי זה באמת מגיע להם שיימינג מאוד גדול. זה יש כאן באמת סיוע לאינוס, מעשים מגונים, אי מניעת פשע, כל הדברים ש-11 אנשים... לכאורה, לכאורה. רגע, מה לכאורה? לכאורה? ואתה יודע מה הכי גרוע? זה כתב אישום. הכי גרוע שאומרים לכאורה, כשאנחנו יודעים מה היה שם, וכשהדברים מתועדים... אנחנו לא יודעים, את לא היית שם. כשהדברים מתועדים ואנשים... אני לא מקל בזה בכלל, אבל עדיין אנחנו בכתב... אנחנו באישום, אישום. מכל ה-11 האלה שהגיעו עכשיו לכתב האישום, לא היה צדיק אחד מסבור. לא, למה אני אומר את זה? לא, רגע, אני אומר את זה, כבר תבוא אכזבה גדולה. בסדום, הרי אנחנו יודעים מה קורה במקרים האלה. משפטים. עורכי הדין מסובבים את הדברים ומגיעים לכל מיני עסקות טיעון, ואז באה האכזבה הגדולה שהם לא מקבלים את העונש שלהם. ואז כולם עם הראש למטה. אסור שנגיע לשם. הענישה צריכה להיות חד משמעית. חד משמעית. אני מסכים עם התיאורים שלכם. אין צדיק בסדום שימנע את זה. אני מסכים לגמרי שהם בהמות ומגיע להם את העונש הכי חמור שבספר החוקים, ואת יודעת מה? אפילו גזר דין מוות בכלא. אבל שהכל יעשה על ידי שופטים ולא אנחנו נתלה אותם בכיכר העיר. שיימינג? את אמרת שיימינג? מה זאת אומרת שיימינג? אנחנו נעניש אותם? לא, אני אומרת, יש חוק פלילי ויש ציבורי. ברגע שמדובר בילדה בת 16, והם אנשים בגירים, בגילאי 20 המאוחרות, אתה כבר לא צריך בית משפט בשביל להבין שזה גועל נפש. עכשיו, האם העורך דין יצליח להגיד שהוא כן ידע או לא ידע? אתם זרקתם מה היה בעין הנחה. הרי בדיוק היה ככה, ובסוף הם יצאו בלי כלום, ואז הייתה הכתבה הגדולה. היה מקרה, היה מקרה, אותו מקרה דומה מאוד, לצערנו הרב. ומה קרה בסוף? הרי, ואז... קודם כל, עדיין רוצה שמיקרה. אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא יודע מה קרה בעין הפה, ואני לא מכיר את מערכת המשפט בקפריסין, ולא יודע עד כמה היא מערכת משפט נקייה, ומה יש שם מאחורי הקלעים. אני יכול אבל לשאול אותך, אינון, עם כל הזעזוע והכל, אתה שואל, זה היה התרבות, ונחכה לפעם הבאה. מה ההבדל הגדול בין האירוע הזה לאירוע של מכבי תל אביב? נו באמת. גם שם הייתה, אתה יודע מה? זה בדיוק הזילות של ההתייחסות. של שעושים אותו הכל הכל אותו גילאים, דבר זה השיפור. לא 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 אתה יודע מה ההבדל? סליחה, אני שואל אותך, אני אגיד לך מה ההבדל. ששם לא רק שזה היה בהסכמה, הנערות שיקרו בשביל שזה יקרה. זה ההבדל, ורימו בגיל שלהם בשביל שזה יקרה. ופה מדובר באונס. וזה שאתה משווה, זה שאתה משווה בין מקרה של אונס, בצורה מטורפת, שהוא אומר לה שהוא חובש ויעזור לה ואונס אותה, לבין מקרה של נערות, סלח לי, לא רוצה לתת להם תיאורים, משקרות ויוצאות והולכות למסיבות, ועושות את זה, שאתה עושה עוול. אינון, שאנשים בוגרים, ואף אחד לא עוצר את הדבעה הזאת. כולם בוגרים. נמצאים עם ילדות, זה בעיה. גם אם זה... סליחה, אבל גם אם יש מקרה בני, רגע, קודם כל בואו נגיד, יש הורים, איפה ההורים? איפה ההורים של האנשים האלה, של שני הצדדים, גם של הבחורה וגם של... איפה ההורים? איפה אתם? מה אתם מאשימים את כאילו איזה משהו כללי? תאשימו אנשים ספציפיים. זה לא קשור, חינוך צריך... מציאץ
מצייץ, איריס בוקר צייצה, אני איריס בוקר נחקרתי בעזרה בחשד להטרדה מינית של שרה נתניהו, אני איריס בוקר נחקרתי בחשד לעבירת מין. טוב, גם כן, אפרופו בהמיות, עוד איזה ציוץ שלה בלפני איזה חודש, תנפה ב... היא רצתה להראות... היא רצתה להראות שהיא ציטטה מה שכותבים לה כביכול ימנים. והכל בסמן נורא אלימה בוטה ו... מינית. העניין הוא שאתם בטוויטר, רבותיי וגבירותיי, אנשים לא מבינים אירוניות בטוויטר. אנשים קוראים בטוויטר את הטקסט כמו שהוא. בני. אל תהיו אירוני ואל תהיו סרקסטים. ואז תתלוננו שלא הבינו שהוציאו את הדברים מהקשרם. זה לא היה בסדר שהיא עשתה את זה, לא הייתה בכלל צריכה לשרבב את שמה של שרה נתניהו לתוך הדבר הזה. יש לי תקווה שכולנו נסכים, שגם אם זה הציוץ הכי מכוער, וגם אם היא בכוונה רצתה לשפוך ג'ורה על כל בן אדם, לא מזמינים למשטרה על דבר כזה. השתגענו לגמרי. למה? זה מופרעות מוחלטת. כי זה לא איום, זה לא קריאה לעשות מעשה, זה דיבור מלוכלך. ומשטרה שחוקרת פלילית. אבל אתה שומע... פלילית בעזרה בן אדם על ציוט, צריך להדאיג את כולם פה. לפני שנייה, לפני שנייה דיברת על תרבות האונס. לפני שנייה. אבל אתה לא חוקר פלילית על אנשים על הדבר הזה. אמרת שכולנו אשמים בזה. אז ברגע שהמשטרה באה ומחמירה בעניין הזה, אז אתה מגנה את המשטרה? ציוץ בטוויטר על דבר כזה, אתה הולך לחקירה פלילית? זלזול. השתגענו? על הטרדה מינית? תינוף, תינוף כזה על אשת ראש הממשלה. מה זאת אומרת על ציוץ? שאלה מה כתוב בציוץ? כאילו ציוץ אסור, שאלה, אתה יכול גם לקרוא לרצוח אנשים בטוויטר. אני אמרתי, ציוץ שקורא לאנשים לנהוג באלימות, ציוץ שדרך אגב, אחריו יש בעד... סליחה, אפשר גם להטריד מינית. אם אתה מטריד אישית, אתה שם תמונה של מישהו זה, אז יש חוקים לזה. זה לא הטרדה מינית נגד בן אדם, זה סתימת פיות, וכולכם צריכים להיות נגד זה, כי זה יפגע גם בכם מחר. לא, אני לא נגד זה. אני לא נגד זה, כי אתה הרגע אמרת שאתה לי, נגד אתה אונס. אתה חושב שהתחלת למשפט כזה? אתה נגד אונס, אבל לא אמרה קדימה לאנוס. טוב, טוב, חבר'ה, יאללה, בואו נתקדם. קדימה, okay. קדימה. אני? כן. אז ביום האחרון שמענו על הסכם רגיעה שהגיעו אליו מול חמאס. והבנים שלנו, האזרחים והחיילים, עדיין נמצאים שם בעזה. אני רוצה לצטט את זאב קם שכתב נכון שכל סיכום רגיעה מול חמאס, שראש הממשלה ושר הביטחון חתומים עליה, ואינה כוללת שוב את נושא השבת החיילים והאזרחים שמוחזקים בעזה, הוא סיכום מביש לישראל. אם זה לא קורה כשחמאס ועזה נמצאים בהיסטריית קורונה, והם אכן בהיסטריה הזאת כרגע, אז מתי כן? הבנים, הביתה וכמה שיותר מהר. בדיוק כמו בתחילת הגל הראשון, גם עכשיו אנחנו רואים את זה, הסתה מסוכנת ביותר נגד הציבור החרדי, נגד זלזול בכל הקודשים לו, כמו הרבנים, הרב קניאבסקי, ומי שמפקד על כל הגזענות והשנאה הזאת זה פרופסור גמזו, עליו להתפטר מיד, זה מסוכן, זה יכול להיגמר גם ברצח של חרדים, כמו שאנחנו רואים באוקראינה, את האנטישמיות שיש שם, גם בזה השם פרופסור גמזו, וחבל מאוד, עליו להתפטר ומיד. אני רוצה להרגיע את הרוחות עם משהו תרבותי. החודש נציין 20 שנה למותו של יהודה עמיחי, המשורר הגדול שלנו, ואני רוצה לקרוא כמה שורות משיר שבעיניי אומר הכל, אפילו על הוויכוח הזה. מן המקום שבו אנו צודקים, לא יצמחו לעולם פרחים באביב. אני רוצה להשתתף לקריאה להחזיר את הישראלים שנמצאים בעזה, אבל מי שבאמת רוצה לדאוג ולמצוא מזור למשפחות צריך להבין, בלי עסקה זה לא יקרה. החמאס, אני אומר את זה מתוך סוג של ידיעה, מציע הצעות, כולל לתת מידע לישראל, ומהפחד, מהתמונות של פלסטינים שמשתחררים לעזה, הממשלה לא מקדמת את זה. אין מה לעשות, זאת המציאות, צריך להבין אותה, לא נלך למלחמה על זה, צריך למצוא פתרון. אוקיי, רבותיי, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לבני ציפר, תודה לידי צילמן, תודה ליאיר לוי, ותודה ליריב אופנהיימר. חבר'ה, קצת צעקתם, אבל בסדר, הסתדרנו. היה בסדר, היה בסדר גמור, תודה רבה שהשתתפתם בפטריות. עיקר שלא ירקנו. זה כי היה כאן קר. אנחנו מסיימים פה, בעזרת השם, אנחנו מחר יש, הפטריוטים, זמרי יהיה פה מחר, ב-9 עם פאנל חדש. אתם מוזמנים, אחרינו, בועז גולן עם האולפן הפתוח.